היי גייז, מה קורה? אני יודעת ש-I'm like so close to you right now. אני יודעת שאנחנו ממש ממש קרובים, אבל אני ממש רוצה שתראו את האיפור כמו שצריך. תמיד אומרים לי, אשת יותר מדי קרובה, אבל אני חושבת שבסרטוני איפור זה חשוב. אני ממש מתרגשת לסרטון היום, כי כשהתחלתי להוציא את המוצרים מהמגירה, אני פשוט כאילו, זה הזכיר לי תקופה אחרת. כאילו כל, מבחינתי, אתם מכירים את זה שנגיד שיר מזכיר לכם תקופה? אז בשבילי יש גם מוצרי איפור שממש מזכירים לי תקופות מסוימות בחיים. Let's do this! בואו נראה אם אני עדיין אוהבת אותם. לפני שנתחיל, אני הולכת להכין את השפתיים שלי עם ה- Treat Me Right 5-in-1 Lip Treatment. זה המוצר החדש שהשקתי, זה לחות לשפתיים, זה טיפול בלילה, אבל אני מאוד אוהבת לשים את זה גם כשאני מתחילה איפור. אוקיי, נשים את זה על השפתיים בזמן שאנחנו מתאפרות. אני הולכת לפתוח לומנייזר חדש, כי אני החלטתי, יהיה לומנייזר אחד למעלה, באיפור היומיומי שלי, ואחד יישאר פה במשרד שלי, כי נמאס לי כל פעם להביא את האומי למעלה למטה, ואז לשכוח אותו למטה, ואז למחרת שאני באה להתפר, אני שוכחת אותו, והוא כאילו לא שם, ואז זה מעצבן. עכשיו אני יודעת, זה לא מוצר של פעם, I know, אבל דווקא מסקרן אותי לראות איך המוצרים, כאילו במיוחד המייקאפ, איך הוא יישב מעל הלומנייזר. כבר יש עליי את כל הטיפוח, אני שמה ככה, אתם רואים, לא יודעת, 4-5 טיפות, whatever, על הידיים, אני עושה את הפעולה הזאת, אני כבר עם כל הטיפוח שלי, כולל קרם הגנה, בגלל זה אני קצת מבריקה וכאלה, אז כשאני עושה את זה, וזה קצת דביק, אני טופחת על הפנים. ולא רק שאני תופחת, אני ממש דואגת לדחוס את זה לתוך איפה שיש לי נקבוביות, או נגיד חטטים פה. Check out that glow. בא לי שתנחשו איזה מייקאפ אני הולכת לשים. It's like from way back, מבחינתי. עדיין מוכרים אותו, אבל אני שנים לא אהבתי אותו. יש לי הרגשה שגם הגוונים לא יתאימו לי עכשיו. Studio Pix Fluid! זה המייקאפ האגדי של מק, זה המייקאפ שהשתמשתי בו כל תקופת הצבא שלי, וחשבתי שהוא טוב, ואז שהתחלתי להבין יותר ויותר באיפור, הבנתי, כאילו מה זה להבין יותר ויותר? תמיד דברים משתנים ומתקדמים, לאט לאט הפסקתי לאהוב אותו, הרגשתי שהוא קייקי, ושהצבעים יותר מדי חזקים, אבל בא לי באמת לראות איך זה יישב היום מעל הלומנייזר, אז בואו נראה איזה... כאילו יש לי פה NC20 ו-NW15 ואני ממש בהתלבטות, נראה לי נעשה פשוט חצי חצי. אומייגאד, זה גם, זה כאילו הבקבוק הכי מעצבן שיש גם. יואו, משהו יוצא מזה, אתה רוצה לצאת? משהו יצא פה היום? הם גם מוכרים לזה פאמפ, אבל אין לי את הפאמפ, למה זה לא יוצא? אוקיי, we're gonna have to do this differently. אני לוקחת קיסם אוזניים ונעזור לו קצת, הנה ניקח טיפה. ככה, נשים על היד, ניקח קצת מהצבע השני, נשים על היד, יו, שמתי מלא מייקאפ. Blend that all together. זה פורמולה כל כך עבה. ניקח לי airbrush, ואני מתחילה עם קצת. בואו נראה אם הגוון הזה יוכל לעבוד. Yeah, we can make that work. אז אני תופחת את זה פה. יו, יש לזה את הריח. Oh my god, זה ריח של נפט, נשפט לכם. אני מנסה לשים שכבה מאוד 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 דקה. כי אני זוכרת שאת המייקאפ הזה, כששמים שכבה עבה, אז הוא מתחיל להיות מאוד כבד על האור, ואז הנגבוביות שלי מתחילות להזיע, ואז המייקאפ הזה לא כזה עמיד, אז אני ממש מנסה לבנות את זה בשכבות ממש דקות, כדי שזה יצא הכי טוב שאפשר. כי בסופו של דבר, מפה אני ממשיכה גם לפופ-אפ שלי בפתח תקווה, וממש לא בא לי שכאילו עוקבות שלי יראו אותי בלייב ויגידו, אומייגאד, באמיתי לא יודעת להתאפר, כאילו... כי זה מה שקורה לפעמים שאני כזה מנסה מוצרים ואז אנשים פוגשים אותי ואז כאילו האיפור לא נראה טוב, אבל זה לא בגללי, זה בגלל האיפור, כאילו המוצר. אוקיי, בוא נסתכל מקרוב. אני חושבת שמבחינת גוון I can make it work, זה לא הגוון המושלם בשבילי, but I can make it work. זה מצחיק כי היינו מוכרים את זה, למי שאגב לא יודע או יודעת, עבדתי במק, ומק מבחינתי זה משפחה, זה בית, זה כאילו אני מרגישה שגדלתי עם מק בתור ילדה וגדלתי בתור מאפרת בתוך מק, ואני מתה על מק, אתם יודעים את זה בטח אם אתם עוקבים אחרי שנים. זה ספציפית מייקאפ שכשאני עבדתי במק, הכי פחות המלצתי עליו והכי פחות מכרתי אותו. היו מייקאפים אחרים מדהימים, המייקאפ סקלפט אימאלה, אני מתה עליו, הם מוציאים אותו עכשיו מהליין, אני לא מבינה למה. היה גם את המאץ' מאסטר שהייתי מוכרת מלא. ספציפית המייקאפ הזה תמיד היה עליו הכי הרבה ביקוש, ואני חושבת שהוא כאילו באמת הבסט סלר של מק.
אבל הוא תמיד היה המייקאפ הכי פחות אהוב עליי. ואני יכולה להגיד לכם שכרגע אני ממש אוהבת אותו. מעל הלומינייזר אני אוהבת אותו, כי עדיין יש לי גלו בפנים. והשיטת אפליקציה שלי למייקאפ ממש השתנתה. פעם הייתי שמה מלא שפחתל, כאילו, והיום אני שמה כאילו שכבה ממש ממש דקה, ואני משתמשת ב-Airbrush, שאגב נותן גם, כאילו, אני חושבת שהרבה יותר מוצלח להניח מייקאפ כזה עם Airbrush משל עם ספוגית. אוקיי, קונסילר, תנחשו. איזה קונסילר אני הולכת להוציא עכשיו? Are you ready for this? Maybelline Instant Age Rewind. You know, זה היה כאילו, זה כיכב אצלי בערוץ. תקשיבו, האמת זה כנראה ממש ג'יפה, כי זה יושב מלא זמן במגירה שלי. אני יודעת, זה מלא בחיידקים. תקשיבו, אני עושה את זה בשבילכם, אוקיי? זה ממש בשבילכם, בשביל הסרטון הזה. אני אמורה לזרוק את זה. אבל בואו נראה אם אני עדיין אוהבת את ה-Maybelline Instant Age Rewind. למה לא יוצא כלום? נראה לי הפורמולה התייבשה בפנים. Let's turn you around and twist you more and more. טוב, הצבע הזה תמיד נורא נורא אהבתי, ואני יכולה להגיד לכם שאני עדיין ממש אוהבת, זה הפייר, כי הוא קצת ורדורד והוא עושה לי המון ברייטנינג, אבל יוצא פה משהו? תקשיבו, החומר ממש התייבש, ממש ממש, אז תקשיבו מה אני הולכת לעשות. נראה לי אני הולכת לשבור את זה. Oh, there we go. Okay, I really smooshed it. Yes, הצלחתי. היה כאילו גוש יבש של קונסילר, so I smooshed it out. Okay, אנחנו נשתמש ב-The Nose It All. המברשת ונטשטש את זה. Oh yeah, I still love this concealer. It is so good. תראו זה טוב זה. תקשיבו, זה גם מזכיר לי כל כך כמו פעם היום. כי ממש, אני לא יודעת אם ראיתם בסרטון הקודם, אמרתי לכם שהורידו את הבית שממולי, אז אם אתם שומעים רעש ובנייה ומסעיות שעושות רוורס בגלל זה, וזה באמת מזכיר לי פעם, כי פעם שהתחלתי לצלם את סרטונים ליוטיוב, היו מלא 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 שיפוצים בדירות כאילו ממול וכאלה, ותמיד התמודדתי עם הרעשים האלה, בטח אתם זוכרות. I like this, this is looking good, this is looking good. אוקיי, לקונטור, תנחשו מה המוצר קונטור שאני הולכת להשתמש בו. אין לכם רמז. פעם, באמת זה היה הקונטור סטיק האהוב עליי. באמת, אני חושבת שצדקתם. זה ה-V Master Contour by Face Studio של Maybelline. כמה דיברתי על זה במשך השנים. הוא דו צדדי. Let's see if I still love you. הגוון עדיין מושלם. עדיין נמרח כל כך יפה ובקלות. Why did I ever stop using you? פתאום התחלתי לקנות מייקאפ by Mario ושרלוט טילברי. הפכתי להיות חיה בסרט ופלצנית. When I had Maybelline all along. אנחנו נשתמש בדיפיוזר ונתחיל לטשטש את זה. אוי, רגע, רגע, למה פתאום קשה לי לטשטש? רגע, רגע. לא, זה נראה לי סתם בגלל שאני מעל הסטודיו פיקס שכאילו בעיקרון מתקבע. לא, זה בסדר, אפשר לטשטש את זה. I was a little bit nervous there. I love this. I love this product. אני עדיין מתה עליו. יו, אני ממש מתרגשת להשתמש בו. אני כבר הולכת להגיד לכם שבסרטון הזה אני הולכת לעזוב אתכם לחלק של הסומק. כי את החלק של הסומק אני הולכת לצלם בנפרד, כאילו בסוף, אחר כך, לטיק טוק, כי יש כזה מוצר טיק טוק ויראלי של דיור, שאני ממש רוצה לנסות, וכאילו לנסות את זה לטיק טוק, כי זה כאילו ויראלי בטיק טוק, you know what I mean? אז אנחנו נוותר על סומק, אוקיי? אתם תסלחו לי, אתם תצטרכו להיכנס לטיק טוק שלי, לראות את הטיק טוק שעשיתי על הסומק. כמה פעמים אמרתי עכשיו טיק טוק? אוקיי, עם ה-Nose It All, אנחנו נטשטש פה את ה-Nose Contour. תראו, זה עדיין מוצר מדהים, מדהים, מדהים. אני מסתכלת לצד לראות את זה דרך המחשב, זה מדהים. הדבר היחיד שקצת מציק לי פה זה זה. וזה לא קשור, זה לא קשור, זה בגלל הגוון מייקאפ. ואם כבר נשאר במייבלין, זוכרים את זה? זה הסטרובינג סטיק, זה מספר 300. פעם הייתי עושה את זה על הפנים, אני מפחדת שזה יהרוס, אז אני אשים פשוט באמת על היד, ואני אעשה את זה מפה, נראה לי אפילו עם האצבע. אני אתפח את זה טיפה, ונראה מה דעתי על זה. זה לא כאילו ההיילייט הכי טוב שניסיתי, אבל אני עדיין אוהבת אותו, הוא עדיין אחלה. Yeah, it's pretty. Actually, it's pretty good. אנחנו צריכים לפדר את הדבר הזה. ואני קצת התלבטתי לגבי איזה פודרה להוציא. את ה-Laura Mercier Translucent Powder, שאתם יודעים, שנים אני משתמשת, כאילו אני עדיין משתמשת ואני עדיין אוהבת, אז זה לא הרגיש לי נכון. רציתי באמת לבחור משהו בסרטון הזה שאני כבר מזמן לא משתמשת, וממש מאחורה שם במגירה. אז הוצאתי את הפודרה של La Mer. זה אחד המוצרים
היותר יקרים, כאילו הראשונים היותר באמת יקרים שקניתי, ובגלל זה, בגלל שזה היה כל כך יקר, השתמשתי בו כל כך הרבה, כי הייתי צריכה להצדיק לעצמי, שלא סתם קניתי מוצר כל כך יקר. אבל אני, יש לי תחושה מזיכרון, וכאילו אחרי שניסיתי הרבה דברים אחרים היום, יש לי תחושה שאני לא הולכת לעוף על זה. אבל בוא נראה, בוא נראה, כי הכל עוד יכול להפתיע, הנה תראו, עם הסטודיו פיקס אני ממש הופתעתי, כי כאילו, עדיין, זה לא יהיה המייקאפ האהוב עליי, כאילו אם נדבר על הסטודיו פיקס רגע, כי רואים שאני מייקאפ, ממש רואים את זה, אבל זה לא קייקי, כאילו גרמתי לזה לראות טוב. אוקיי, huge brush, למר. יכול להיות בגלל שהאור שלי ממש התבגר, אז דווקא אני אוהב את הלמר, כי אני זוכרת שמה שלא אהבתי, זה שזה לא היה לי מספיק מט. היום אני פחות אוהבת את המראה המאוד מאוד מט, אז... ואני כאילו פחות צריכה משהו שנורא נורא מקבע, כי האור שלי קצת יותר בוגר. מה דעתי? אני עדיין לא אוהבת. לא. יואו, ומה קורה לי פה? אומייגאד, תראו. תקלו מקרוב, מה קורה לי בעיניים? שלום. הקונסילר הזה מדגיש קמטוטים, זה משהו שלא שמתי לב שהייתי צעירה, כי לא היו לי קמטוטים. ואני חייבת להגיד, כאילו הפודרה היא פשוט לא מעניינת. היא לא עושה איזה גימור נורא נורא יפה, היא לא עושה מט, היא לא מחליקה את הנגבוביות, זה פשוט כאילו... No, I'm doing anything. אבל כאילו בגלל שזה למר וזה עלה כל כך הרבה כסף, עדיין אני מרגישה שאני לא יכולה לזרוק את זה לפח. Oh my god, I look so old! אם את בגילי, let's bronze this face. תנחשו איזה ברונזר, זה ברונזר שבאמת אני הייתי כל כך מאוהבת בברונזר הזה. אני ממש עדיין רוצה לאהוב אותו. Are you ready for this? Physician's formula butter bronzer. אני אשתמש ב-BBP. אני לא זוכרת אם זה מאוד פיגמנטי או לא מאוד פיגמנטי. בגדול, אגב, תמיד שואלים אותי מה ההבדל בין ה-BBP וה-BBP 2.0. כמו שאתם רואים, זה בדיוק אותו צורה ואותו גודל. ההבדל זה הסוג שיער, והסוג שיער הזה מרים קצת פחות חומר, ולכן דברים שהם מאוד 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 פיגמנטים, אני ממליצה על זה. קצת יותר קל לעשות גם טשטושים ובלנדינג עם זה. הסוג שיער הזה מרים המון המון חומר, אז אם את אוהבת סומק מאוד חזק, או אם את רוצה לפדר הרבה, נגיד, אז הייתי ממליצה את זה, ואם את משתמשת בברונזר שהוא לא מאוד פיגמנטי, אז כן הייתי ממליצה על זה, כי זה יצליח להרים יותר חומר. מכירים את הסמקים האלה שצריך כאילו לטבול 7,000 פעם? אז אם יש אחד כזה, הייתי ממליצה על המברשת הזו. אני מקווה שזה היה ברור. בהזדמנות הזו אני אגיד, כי אני לא חושבת שאמרתי את זה כבר ביוטיוב, המבצעי בלק פריידי באתר שלי כבר התחילו, הם יהיו עד השני בדצמבר, יש עד 50%, אז כל המברשות הן ב-30% הנחה, ומה שנשאר מהליין הקודם הן 50% הנחה, אז קיצור זה זמן טוב להיכנס לאתר, גם הפלטות במבצע, הלומינייזר לצורך העניין, הכל, ממש, כנסו לאתר, למטה בקופסת המידע כמובן יש קישור. אז אני קצת מתלבטת עם איזה לקחת, אז אני לא זוכרת כמה זה פיגמנטי, אבל הנה זה כן מצליח להרים מספיק, אז נראה לי זה מספיק. Oh, I remember that smell. Let's see. Oh, yes. זה מספיק פיגמנטי. כן, כן, כן. This is it. Oh, that is still a beautiful bronzer. Wow. כל כך קל לטשטש. הגוון כל כך יפה. I love this product. אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אבל אני כל כך נהנית שחזרתי ליוטיוב. ואחד הדברים הבאמת יותר מרגשים שאומרים לי, שפוגשים אותי עכשיו בפופ-אפ, אנשים באים ואומרים לי כמה הייתי חסרה להם ביוטיוב, ושבאמת הקרבה הזאת היא לא קיימת בפלטפורמות אחרות. נכון, אני צריכה להיות בפלטפורמות אחרות ואני שם, אני סבבה, אני עושה הכל, אבל אני גם מרגישה את זה. כל כך כיף לי להיות פה וכל כך כיף לי שאתם עדיין פה איתי ואני אוהבת אתכם מלא. זהו, אוקיי, זה היה לא קשור לסרטון. אוקיי, בוא נמשיך. לגבות, אני הולכת להשתמש בפלינג של מק, זה היה גם כזה ממש פייבורט. עדיין נראה טוב. כאילו מוצרי גבות זה מסוג הדברים, רובם you can make work, you know what I mean? כאילו אני מתה על המוצרים של אנסטסיה, אבל גם, כאילו רובם באמת יכולים לעבוד, זה like, מאוד קשה לעשות מוצר גבות ממש ממש גרוע. עכשיו כל הזמן שואלים אותי, למה אני, אין לי מוצרי גבות במותג, כי באמת כולם רוצים מוצרי גבות, ואני אומרת להם כי כל עוד לא הצלחתי באמת לחשוב על משהו קצת אחרת, קצת חדשני, או באמת כאילו לא רק עוד עיפרון גבות, אז למה שאני אוציא מוצר כזה, כאילו יש מספיק בתעשייה, אני מעדיפה להשקיע את המאמצים שלי
בלייצר משהו שהוא באמת חדשני ומקורי. זה הסיבה שאין לי מוצרי גבות במותג, אני יודעת, הרבה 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 מבקשות ממני. אוקיי, מוצר סבבה, לא טוב מדי וגם לא רע מדי, כאילו ממש סבבה. אנחנו נקבע עם זה, זה היה פייבוריט, go to, הבראו סט של מק בגוון ביגייל. וואי, הוא מרגיש לי ממש כנראה התייבש עם הזמן, אבל let's do this anyways. No, it's still good. אני פשוט היום כאילו עושה את הגבות שלי קצת אחרת, היום אני משתמשת בג'ל שקוף נגיד, של benefit או משהו כזה, קודם מקבעת אותם ממש במקום ואז ממלאת החורים, אבל זה עדיין נראה מעולה. אוקיי, לעיניים, אני הולכת להשתמש בפלטה הכל כך אהובה הזאת של ג'ייד. אני לא יודעת אם מוכרים את זה עדיין, זה קראו לזה סלפי, ג'ייד סלפי. אני רוצה להגיד שזה מ-2016, 17, משהו כזה. גוונים מאוד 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 יפים, גם אני חושבת כזה יתאימו לווייב עבורות שלי היום. אז אני פשוט הולכת לעשות כזה לוק צ'יק צ'אק. אז נתחיל מזה ונעשה מעברים פה. תראו, זו צללית יפה וטובה. It's so good, עדיין כל כך קל לעבוד עם זה ולטשטש. ואני אגיד לכם מה, אני חושבת שיש לי הרגשה שאני אוהבת הפלטה הזו אפילו יותר היום, בגלל שאמיתי, בגלל המברשות האלה שלי. כי אני חושבת שהפלטה הזו יצא, עוד לא היה לי בכלל את ליין המברשות שלי, ויותר מזה, כאילו יש לי את הליין החדש, והליין החדש באמת, אני חושבת שהוא, עם כל האהבה שלי לליין הראשון, וזה באמת הליין הראשון ever שהוצאתי, גם אני למדתי הרבה מאז שהוצאתי את המוצר הראשון שלי, קו מברשות הראשון שלי, וגם הטכנולוגיה מאוד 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 השתפרה, גם לי הפך להיות יותר תקציב כדי להשקיע יותר בפיתוח של הדברים. הסוג הזה של השערות האלה, כאילו המברשות האלה, של the mini smoothie, the baby smoothie, the big tipper, אלה מברשות שלא היו בליין הקודם, והן באמת כל כך טובות, שאני חושבת שהיום, אם אני משלבת אותם עם מוצרים שאני גם אוהבת, פשוט אני מרגישה שזה כמו חלום, תראו, זה כמו חלום, איך אפשר לטשטש את זה, איזה כיף. אז אני עכשיו אני משתמשת בבייבי סמודי להגדיר את הזווית החיצונית של העין, תראו זה יופי, תראו איזה קל לטשטש את זה, איזה פלטה מדהימה, אני מתה עליה, מעניין אם עדיין מוכרים אותה. תקשיבו, זאת פלטה שאני אומרת לכם, אל תבזבזו את הכסף על שרלוט טילברי ומודרן רנסאנס וכל זה. אם עדיין מוכרים את זה, הסלפי של ג'ייד, you gotta get your hands on it. It's so good. אוקיי, עם הליטל טיפר, ניקח את זה ונשים את זה כאן. וואו, עדיין, פשוט צלליות טובות. ונשים את הצללית הזו על כל האפף. Look at that! לחשוב שהפלטה הזו היא מלפני כל כך הרבה שנים, והיא עדיין מבחינתי משתווה כאילו לפורמולות הכי טובות שיש היום בשוק, זה מראה שבאמת ג'ייד לייק, הם היו על זה, הם ממש ממש היו על זה. אני לא חושבת, אמיתי כאילו צלליות כזה של פאט מגראת ונטשה דנונה וכאילו הצלליות הכי טובות בעולם היום, זה ממש שם מבחינתי באותה רמה. ושל AWB of course. sorry, how could I forget. אני לוקחת את השארפנד קריס וניקח את הצללית הזו, זה משהו קצת אחר, ועם זה אני אתחום פה מתחת. אוקיי, אני מצטערת אבל למאסקרה אין לי, פשוט אין לי מאסקרה ישנה פה, אז אני משתמשת ב eye catcher. לשפתיים, אתם זוכרים את העיפרון הזה של פלומר? Oh my god, כמה השתמשתי בזה. 201. בואו נראה מה דעתי על הפורמולה עכשיו, כי אני בטוחה שאני עדיין אוהבת את הצבע. זה עיפרון, זה לא, כאילו, זה בסדר. יש היום עפרונות הרבה יותר טובים בשוק, זה בטוח, הטכנולוגיה בהיבט הזה מאוד מאוד השתפר. But it's still not bad. דווקא הצבע, אני לא יודעת מה דעתי כבר. זה כאילו חום מדי? כתום מדי? משהו פה לא מדויק בשבילי, זה קטע, הייתי בטוחה שאני ממש אוהבת את הצבע, אבל מה קורה פה בגבה? רגע, חסר צבע, חסר צבע, going on. זה שתה את החומר או שפשוט לא עשיתי את זה טוב בפעם הראשונה? בא לי להגיד שהאור שלי שתה את הצבע של העיפרון קצת. קטע. שפתיים. אני הולכת להשתמש בליפסטיק של מק, תנחשו, זה היה אחד הפייבוריטים שלי ever ever ever, ובגלל שיש לי אותו יותר מדי זמן במגירה אני הולכת לנקות אותו טוב, טוב, טוב. כולל אלכוהול. ניגבתי עכשיו גם את העיפרון מהיד שלי עם טישו וזה ירד ללא בעיה, אז זה לא כזה עמיד כמו שזכרתי. אוקיי, תנחשו, מה הצבע? מה הצבע? פתאום זה נראה לי מה זה ניוד, אני זכרתי את זה הרבה יותר ורוד. קרים קאפ, זה היה, כן קרים קאפ, כן ככה, קרים שים פורמולה, זה באמת היה אחד הגוונים האהובים עליי.
אומייגאד, זה כזה בהיר. הייתי בטוחה שזה הרבה יותר ורוד. זה ממש ניוד. איזה קטע. יו, זה לגמרי לא מסוג האודמים שאני אקנה היום. יו, זה מזעזע, אני נראית חיוור. טוב, כן, אני בלי סומק, אבל זה חיוור עליי בטירוף. אומייגאד, מה זה? עדיין אני מתה לפורמולה הזה של הקרים שין. It's so fun on the שפתיים. That's the only word fun. אתם קולטים מה קורה פה? כאילו זה לא נתפס. על הגבה, מה קורה? גם פה, יו, איזה קטע, האור שלי ממש שותה את החומר. That's the look. עם כל המוצרים שפעם הייתי ממש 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 אוהבת, חלקם אני עדיין אוהבת, וחלקם פחות. יו, זה קטע, אני מרגישה שאני נראית כמו פעם. You know what I mean? חוץ מהקמטים האלה מתחת לעיניים שממש, אני ממש רואה כמה הזדקנתי. יו, זה הכי פור שלה שלי של פעם, זה הכי. לא, השפתיים האלה זה פיפי! אני לא בחיים לא הייתי שמה את זה היום. אז מה דעתכם? אתם חושבים שהמוצרים שאני משתמשת בהם היום באמת יותר טובים לי? או שאני צריכה לאמץ חלק מאלה מהסרטון של פעם להחזיר אותם לשגרה שלי? האמת שאני ממש מופתעת, המייקאפ נראה מדהים, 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 מדהים. אז מקווה שנהנתם, אני אזכיר לכם שאם אהבתם את הסרטון ואתם אוהבים את הסרטונים שלי באופן כללי, זה ממש ממש חשוב שתלחצו לייק, תשאירו איזושהי תגובה, כדי שיוטיוב ידע שאתם מעוניינים לראות את הסרטונים שלי. שיהיה לכולם המשך יום נפלא. אני מקווה לראות אתכם כמה שיותר מכם בפתח תקווה. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.